ולוג מחבואים עם סלימתן. יאללה, בואו נתחיל. טוב, אז אני מתחבא פה. בואו נראה איזה מקום מרצה. זה יפה, התחבאתי פה, אני מתכוונת שלא ימצאו אותי. טוב, אני אתחבא, לא יודע. בואו נבדוק. טוב, נראה לי אני אכנס לארון. אין בטירוף. וואי, טוב, סגרתי קצת. הנה, עכשיו לא אני אספר. בואו נעבור לתמיר שהוא הסופר. נראה מה הוא עושה. טוב, חבר'ה, רואים אותי פה עם הטלפון. שם עם המצלמה. הייתי צריך אותה עכשיו, אני לי אותה. אני פה בטירוף, אני לא יכול לנשום, כאילו אני יכול לנשום, יש לי חורים, אבל קטן פה בטירוף, וואי. טוב, בוא נעבור לאופיר. טוב, בתור דברנו לאח שלנו. אני פה עם המצלמה. אופיר אמר, אני מביא לי קובה משהו, לא יודע מה, הוא דיבר, אבל אני מקווה שתמיר לא ימצא אותי. בואו נעבור לאופיר. טוב, עברתי מקום, ומסתבר שאופיר איתי. כן, עכשיו זה אומר שעברנו למצלמות. תמיר מצא אותי. ועכשיו אני אספר, אלא בואו נתחיל לספור. סליחה, אל תעיף. תמיר. טוב, וזה יהיה סרטון היום. תנו לייק, תירשמו לערוץ, תעשו סאב ויאללה ביי.